בחור שרוצה בחורה, או בחורה שרוצה בחור, ולא הולך להם, או לא מוצא, הבחור לא מוצא בחורה, הבחורה לא מוצאת בחור. יש היום הרבה רבנים נותנים כל מיני סגולות שבעולם. הסגולה הטובה ביותר שהתפללו מנחה. הנה, יצחק יבין, התפלל מנחה, הנה, ויסע עיניו וראה שבאה רבקה. באה, באה, השידוך שלו. זה הסגולה הטובה, הטובה ביותר.